אני בגיל 40 חשבתי שאני שמור במצב טוב. היום כשאני עושה מה שאני עושה, כבר אחרי 5 פעמים איירון מן, מסתבר שאז זה היה... אני חושב שאם היינו נפגשים באקראי, במסיבה או משהו כזה, והיית בא אליי לפני שנה ואומר לי, אתה, בעוד שנה מהיום אתה תרוץ מרתון, אני הייתי מתעלף מצחוק. הייתי כאילו... שנים הייתי באמצע קריירה, בדרך להיות מפקד חיל הים. יום אחד על מטוס בגובה 33,000 רגל, הפסקתי לנשום והבנתי שאני הולך למות. אז לא עשיתי ספורט. יום אחד בגיל 40 החלטתי שאני רץ מרתון. ואז עשיתי גם תחרות שנקראת איש ברזל. וכשחציתי את קו הסיום של התחרות הזאת, הבנתי, אנשים וקבוצות יכולים להיות הרבה יותר ממה שהם. ובשביל זה בדיוק כתבתי את המודל של פריצת גבולות וגם של סדנת קוד המנצח. ורמי דוגמה מצוינת. רמי הגיע 125 קילו לסדנה הזאת. בנה שם תמונה מנצחת. ותוך שנה, עם היכולות והכישורים שלו, שתמיד היו שלו, הוא סוחף אחריו תנועה, הוא רץ מרתון. תוך כדי ההכנות למרתון גם נזכרתי במתנה שאני סוחב איתי ממלחמת לבנון הראשונה, שזה הלם קרב. ואנשים שהם הלומי קרב זה אנשים שחזרו מהמלחמה, אבל החזירו איתם את המלחמה הביתה. מלחמה לעולם לא נגמרת, כלומר אתה כל הזמן שם. אחת המטרות של רצים עם רמי זה באמת לבוא לאנשים האלה ולהגיד, אתם לא חולים, אתם נפצעתם במלחמה, ואולי לחזור ולמצוא את הפיזיות שלהם דרך הספורט כמו שאני עשיתי, יכולה לעזור להם. אנחנו לקחנו את ה-42.2 קילומטר של המרתון ופרסנו אותם, וכל אחד יכול לקנות מטר ב10 שקלים. חבר'ה, בואו תקנו, קודם כל תרוצו, בואו לרוץ עם רמי במרתון, אני ארוץ איתו, אתם מוזמנים, ומי שרץ ומי שלא רץ, תקנו מטרים. אתה יודע, אני זוכר את היום הזה שככה אחרי עבר קצת זמן מהסדנה והתחלת לרוץ והיית מוקסם מזה, עוד לא היית גבוה כמו שעכשיו, אבל הגובה לא בלט כל כך. הגובה לא בלט לעומת הרוחב. אני זוכר שבאת אליי ואמרת לי, תשמע, אני הולך לרוץ מרתון. הסתכלתי עליך, אתה זוכר? אמרתי לי, אם אתה רץ מרתון, אני ארוץ איתך. באיזשהו שלב הבנתי, אחרי שבאמת הגעת ל4 קילומטר יותר ושמעתי אותך שיושב בפאנל ואומר, אני כבר מרתוניסט בתודעה, היא כל העניין הזה של פריצת גבולות, של ריצות, של לא משנה של מה, של כל הישג, זה בתודעה.